גוד מורנינג ובוקר טוב, היום אנחנו ביום ראשון ואנחנו לוקחים אתכם לטייל איתנו. נאי, את מוכנה? כן. לאן את רוצה ללכת? לאן? אוקיי, לא הבנתי, אבל אנחנו הולכים לקחת אתכם לגן שעשועים היסטרי. קצת רחוק מהבית שלנו, חצי שעה נסיעה בערך, אבל נראה שהוא שווה את זה, לא היינו בו, אין לנו מושג, זו פעם הראשונה שנהיה בו, ובואו נראה ביחד. נאי, את צריכה לגן שעשועים? כן. טוב. מה את עושה? מורידה נעליים? לגן שעשועים? כן. שם, שמאלה, מינה. איזה מגניב פה, וואו, ממש. אופיר מאלה, זה ממש חול, סתם. אנחנו עולים גבוה, גבוה, גבוה. בואי, ממשיכים עד למגלשה. בואי, בואי נלך ביחד, נאיה. נאיה, בואי, תראי פה. תראי, את רוצה ללכת על זה? אוו! אוו! בואי. הנה אבא הולך. ונאיה הולכת מיד. רוצה יותר מהר? רוצה יותר מהר? טוב.
אופיר בחר לשבת במקום לא אסטרטגי, אז אין לי איך לצלם אותו. בואי נחליט, נשים חבר. אבא גם? תעשי לסוס. תעשי לסוס מה היה מהידיים. יאללה, עושים עוד הפעם? רדי? נו, מה אחרי זה? מה אחרי סט? טוב, נעשה בעברית, שלוש. אר. תחזיקי, תחזיקי את הסוס, תחזיקי בשתי ידיים. עוד סוס? איפה הסוס? אבא לשבת? האמריקאי שלנו עד היום. למה? גם באירופה עושים את זה. קרוסלת סוסים. שלוש פעמים. טוב, הילדה מוכנה לאורלנדו. לקנטקי. אולי נעשה טיול לאורלנדו. תעשו טיול לאורלנדו? יש פה שמיני חופש. לנאיה אין חופש. ב-11 אבל יש חופש לך ולי ולנאיה. אז יאללה נעשה. חשבתי שאמרת לשבועיים. לא, לא. ואז נחפש לנו סוסי! שתגידי תודה רבה לסוס. תודה לסוסי, תגידי. תגידי תודה שרחמת לסוס. תגידי לסוס תודה. זהו, עכשיו אנחנו הולכים לאכול. ביי ביי סוסי! ביי ביי לסוס, את רוצה להגיד ביי ביי לסוס? טוב, נראה שאנחנו לבד במסעדה. זה סושי? יאללה, בוא נשב ונאכל משהו. רוצה לאכול סושי? זה לא קשי. אתה יודע מה זה? זה צ'ופסטיקס. בכיסא של נאיה? כן. יאללה, שבי יפה. זה. רגע, בוא נסגור. אוקיי, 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 קשי, קשי, יא, בוא נבחר מה לאכול. מה את אוהבת? מה את רוצה שנביא לך, נאיה? סושי? את רוצה סושי? איך את רוצה לאכול סושי עם המקלות? מים. מים, הנה. מים? לא. רוצה מים עם קשי? כן. הנה קשי, קשי. קשי. רוצה קשי? אמא. אמא קשי? מה את רוצה לאכול? מה את רוצה? תודה, מה את רוצה שנזמין לך? מה את רוצה? אבוקדו. אבוקדו? אבוקדו. אבל איזה אבוקדו? את רוצה סושי אבוקדו או שרק אבוקדו? את רוצה סושי או בלי סושי? בלי סושי. בלי סושי? בלי סושי. הביסלי. בקיצור, לעיניי אנחנו מזמינים רול אבוקדו, ולא אנחנו מזמינים עם דגים. והזמנו את המנה הכי טובה בארץ, הכי טובה כאן, בפבריק, קריספי רייס? קריספי רייס. אנחנו לא צועקים. את אהבת את הבייבי. אהבת את הבייבי. יש פה בייבי שישן. מה, אנחנו מאירים תינוקות? הבאתי לך שרשרת יפה?
טוב, עכשיו הגיע החלק הכי קשה, צריך להסיק את נאיה עד שאוכל מגיע. שמתי לצמיד. וואו, מה קרה לצמיד? יואו, מה קרה? נשים לך אותו שוב? נאיה. טובי, נשים לך? נאיה. טוב, נאיה תשים. אמא. אמא תשים. יש, תמיד לנאיה. נשים את עושים לך? אוי אוי אוי. על היד? יש. את יודעת שהאוכל בדרך? תגידי, אוכל, אוכל לשולחן. לאכול הגיע הזמן. ירק, סופרות, אנו אוהבים מאוד. מוכנה לאכול? מוכנה לאכול? מוכנה לאכול? וואו! הגיע האוכל? וואו, זה לא שלנו. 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 שלנו? תגידי שלנו. שלנו. שלנו? תגידי, זה שלנו. זה שלנו. מה? וזה קרה. זה הפוך. נאיה, תסתכלי, תחזיקי ככה. הפוך. שש בערב, אנחנו מתארגנים לשינה. בגלל שאמרתי לכם שאתם תהיו איתנו כל היום, אז אני משתדלת כל היום. ועכשיו נאיה ואני נעשה קלינאפ. יאללה נאיה, בוא נלך לסדר את כל המשחק. היי. יאללה, לך תעמדי שם, בואי. בואי נסדר ביחד. בואי. תעשי את כל הכוסות. ונעשה את כל הכוסות.
להתקלח? איזה ביי. תביא לי. כן. תעלה למעלה. תגידי ביי ביי לאבא. אבא יבוא להגיד לך לילה טוב, תעלי. אתה תבוא? כן. לא שאני אבוא. ליאור. אני ליאור? טוב, אנחנו נכנסות להתקלח, נתראה בהרדמה, תהיו איתנו עד הסוף, כל היום. סיימנו את המקלחת, ביי דדי. שיקה לאבא. שיקה לאבא? תגידי לו, לילה טוב אבא. ביי באבא. לילה טוב, אתה ישלח נשיקה? כן. תשלחי. מה? תחלמי טוב. כן. יאללה, בואי נסתרק ונשתה חלבי. כן, רוצה לבחור ספר? כן. תבחרי. איזה מישהו מזה? את זה? טוב, תשבי, בואי נשב ונקרא. רוצה שנשב לקרוא? רגע, נניח את זה פה. יאללה, בואי נקרא איתך, מוכנה? כן. בואי נקרא ספר, תפתחי את הספר. אני משתמשת במסריק טלטלים, נשים לכם לינק של זה באמזון, והוא ממש טוב, יש גם כאילו עושה החלק ויש מסריק הטלטלים. מקריאה לי סיפור? תקריא לי סיפור. תגידי ירח. איך את אומרת ירח? איך? ירח. עוד אחד. הירח הולך לישון. איך? הירח. רוצה שנקריח את הסיפור? כן. אז תהפכי אותו, הסיפור הפוך. ככה, תראי. ככה. אוקיי, מוכנה? בשמי ערב כחולים, בשמי ערב צלולים, שט ירח עגול ובהיר. את יודעת שזה ספר שהקריאו לי שהייתי תינוקת? עוד אחד. יאללה. זה ספר אחר? כן. תביא אותו. שוי. נשא בעדו. יאללה, ספר אחר? מיץ פטל, אבל זה הפוך. תפחי אותו הפוך? כן. וואו, תראי את מיץ פטל. באיזה צבע הוא? עוד אחד. אה? אדום. תראי, זה צבע אדום, וזה כחול. עוד אחד. עוד אחד. אוקיי, זה צבע יא? צהוב. ירוק, וזה צהוב, נכון. עוד אחד. אמא. את זה להקריא לך? כן. טוב, רגע, רק אני אשים שהם יראו אותנו, איך הם יראו אותנו, ממי? אוקיי, מוכנה? בואי נקרא סיפור. ויהי ערב. חלפים שאין לה כוח לשים לב לסיפור, אני פשוט ממציאה משהו יותר קליל. בסדר. אוקיי. הירח הלך לישון. ונאיה הקטנה. הלכה עם הברווזים. אבל תראי מי הגיע. הירח לאט לאט עלה ועלה ועלה. ואז היא נכנסה לתוך הלול וכל הלול התעורר. כל התרנגולים התעוררו. נגיד לו לילה טוב. ביי ביי לספר. שם. שם. אז תגידי לו לילה טוב? לא. קחי. שם. רוצה שנביא את הבקבוקי? אמא. אלכסה, what is the time now? נאיה, ראשון, שם, עוד ראשון. את יודעת שהשעה עכשיו 6:12 דקות? יש לנו רק עוד 8 דקות ונוכל להמשיך. טוב, ויהי ערב. אמא. אני מכירה לך את זה? נאיה. מיץ פטל. נאיה. טוב. שם. רוצה לשאול? כן. רוצה שנשתה חלב? שם. את רוצה לשתות חלבי? שם. את לא רוצה לשתות חלבי? שם. אבל לישון. נלך לישון? יאללה, בואו נשים את הספרים במקום. בואו נלך לשתות חלבי? קחי את הספרים, שימי במקום. תודה. יאללה, שימי פה, ליד הרכבת. עוד אחד. כל הכבוד, אני אביא את הבקבוקי? בואי נביא את הבקבוקי. את יושבת יפה? כן. טוב, אני אסגור את האור. מוכנה? כן. מי יושבת? ביי בשעה.
קודם כל אנחנו נשתה חלבי. יאללה, בוא שביע לימה. כן. נשתה חלבי? כן. 3, 4. ו... ראשון? כן. נולדם. שמשמח שיר? בבישארק. רוצה שאימא תכסה אותך? שמח שיר? איזה שיר? שמח, איזה שיר? בבישארקי? אלכסה, פליי בבישארק. ביי ביי לולי. לילה טוב. טוב, אחרי שינה נרדמה, בעיקרון יכולים לקרות שני דברים. או שאופיר ואני מתבלטלים כזה על השפה ונהנים ובלה בלה בלה בלה. או שאני הולכת טיפה לעבוד על המחשב, לעשות כל מיני דברים, להכין דברים, להכין הנחות בבייבי נאיה ולהכין כל מיני פוסטים ודברים שצריך לעשות. היום אנחנו יוצאים בלילה, אז אמרתי אני אעבוד עכשיו על המחשב קצת. ואז אחרי זה אנחנו יוצאים, זה היה לנו כיף. וזהו, אז אני עכשיו הולכת קצת לעבוד. ואנחנו היום נצא.